ערב טוב, צופות וצופים, ערב טוב, ארז תדמור. ערב טוב, אראל. כמו שאומרים, נה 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 נה, נה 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 נה. תשמע, מילא רעיון באמת, באמת רעיון מצוין, רעיון מצוין של ראש הממשלה, וקודם כל אנחנו צריכים לעדכן שכרגע יש סוג של אירוע דיפלומטי ישראל ורוסיה במגעים לפתור סוגיה הומניטרית רגישה בסוריה, מעבר לזה אנחנו לא יכולים להרחיב, שישיבת ממשלה שעוסקת בנושא הזה. הלאה. אני רוצה לדבר איתך משהו בתוך אותו רעיון שראש הממשלה ערך עם מגישת החדשות של שאני, יונית לוי. אז התקשורת התעסקה באיזה נקודה אחת קטנה, התקשורת, כן? כאילו, אתה יודע, הנדסת התודעה התעסקו בזה שראש הממשלה התברר, אמר חג שמח פעמיים לארנון מילצ'ן. עכשיו, כל מיני כתבי משפט שיודעים את החוק, התחילו לזה להגיד, אסור לראש הממשלה לדבר עם עד במשפטו. עכשיו, מה אסור לראש הממשלה? אסור לראש הממשלה, אסור לראש הממשלה לדבר על המשפט שלו עם עד במשפטו. מותר לראש הממשלה לדבר כאילו, להגיד שלום, תודה, חג שמח, שנה טובה. חצי מדינה שם ברשימת העדים. בדיוק, אחרת מה יהיה? ראש הממשלה, 333 עדים, איך הוא, אתה יודע, הוא יצטרך לצאת בבית. יריב לוין, רון דרמר, גלעד ארדן, אסור לו לדבר עם עד. ינון מגל וכולי. מה קרה פה? הפרקליטות, ואנחנו נגיע לזה בהמשך המשחק, כל כך, בהמשך המשדר, הפרקליטות כל כך לחוצה, בכזו פאניקה, בגלל מה שמתגלה בתיקים, שאנחנו רואים שהם זורקים בוץ מכל כיוון. אך דבר על הסיפור של המוטרד, אילן ישועה, ששינו לו את דף הפייקפדיה, פרעות ויקיפדיה 2021, כן? זה קליקה התרדת, שינו כדי להגיד את האמת, כן? ונדבר, והעניין הזה, שהרי ראש הממשלה דיבר עם פרקליטו, שאל, בירר, חוקי, לא חוקי, וגם הם יודעים שזה חוקי, ולכן הם גם לא חקרו את הנושא הזה. תראה, זה אותם אנשים, אותם אנשים שעושים את הספין הזה, מתעלמים מכל הדברים שנחשפים על התיקים, מזה שלא היו אישורי חקירה, מזה שה 150 מתוך 160 דוגמאות שהם הביאו, נתניהו לא נחקר עליהם. כלומר, אותם כתבים, על פרשה שחשפת פה, ליאת בן ארי, כלום. שהיא התובעת בתיק, אף מילה. כלומר, הם מסתירים מהציבור עובדות אמיתיות, ומנפחים דברים שאינם קיים. לחלוטין. הרי מה, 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 על מה בוכה הנביא? אם הייתם חושבים שהיה פה איזשהו אירוע פלילי, הרי אתם יודעים על מה הם דיברו, כי כנראה בדקתם את זה. אם הייתם חושבים שיש פה איזה צל צילו של ספק ספייקה, הייתם חוקרים ועושים איזה הרי בלגן, אתם יודעים, כאילו הרי את על השימוש בפקקת רכב של ברסלב, מתחת לבית של פיבר, פתחו פה חקירה ולקחו טלפונים. מה אני למד מזה? אני למד מזה שאין לכם כלום, וזה עוד ספין, באמצעות כתבי הספינים שלכם, שמרשים לעצמם היום להיות השטיחים שלכם והסחבות שלכם, בסדר. שי גולדני כתב היום נכון בפייסבוק, שזה מה שהם עושים עכשיו זה ניסיון איכשהו להציל את כבודם אחרי שהמשחק נגמר והם קיבלו 30 מפרש בראש. זה פחות או יותר, כן. נסכם את הרעיון ואת התגובות לרעיון הזה. ועוד דבר, אבל כן רצינו להגיד, ולפני שאנחנו עוברים לתוכנית עצמה, דני דיין, ההתייחסות שלו לראש הממשלה, מה הוא אמר שם ברעיון לכלי תקשורת אמריקאי? אני חושב שזה כבר פעם שנייה שמתברר שדני דיין, בארצות הברית, אומר שנתניהו חבר, כמו חבר במפלגה הרפובליקנית, כמו התפקד, נתניהו ודרמר, כאילו ורון דרמר, מי שהיה שגריר ישראל בוושינגטון. שזה מדהים. כן. שזה מדהים, כי מה קורה אם בעוד חודשיים בנימין נתניהו נבחר, והוא עדיין ראש ממשלת ישראל, ודני דיין הולך ומציג את נתניהו שם כחבר במפלגה הרפובליקנית, בזמן שיש ממשל דמוקרטי. כלומר, דני דיין הוא תוקף את הליכוד בשם הממלכתיות. כן, עוד אדר תגר, עוד אדר תגר. אני לא יכול לחשוב על משהו שהוא יותר אנטי-ממלכתי מללכת ולתקוע טריז בין הממשל האמריקני לממשלת ישראל, כדי להרוויח נקודות בפוליטיקה הפנים-ישראלית בזמן בחירות. יפה. מספר 11 בתקווה, מספר 11 בסך הכל, למרות שיושב על מספר יפה, זה המספר של השחקן הכי גדול של ביתר אי פעם, מה בעצם הוא עושה? אתה יודע, אמרו, מה אתם אומרים, כפיות טובה, אני מיליתי תפקיד הקונסול. אתה זוכר שהוא היה אמור להתמנות שגריר בברזיל. כל האנשים, כולל אתה, אני, אחרים, וואלה, נתנו בשבילו את הגב, נלחמנו בפייק ניוז נגדו, נלחמנו נגד ההשמצות וכו'. ומה אנחנו מגילים? איך שהם עוברים להיות חולר הלבט? אז זהו, אז ישר, אז כאילו כל הממלכתיות, כל ההגינות, כל הענייניות, הכל נגמר. מתחילים. זה יותר מהר הלבט. אני חושב שיש, הרלבת במקרה של דן דיין, אני חושב זה תירוץ. יש פה איזשהו אופורטוניזם פוליטי ברמות אחרות. נתחיל.
הסיפור המרכזי. 35 ימים לבחירות, מיד סקר ערוץ 20, מי עולה, מי יורד, ומי מהמצביעים מתכוון להגיע בוודאות לקלפי. מגפת הכחשה, חדשות כזב מופצות בקהילות ישראלים, יוצאי אתיופיה ורוסיה, וגורמות לאזרחים להימנע מלצאת ולהתחסן. במשרד הבריאות מגבירים את אמצעי ההסברה, גם בקרב ישראלים שאינם דוברים עברית. משפט נתניהו, גרסאות מתפתחות של הפרקליטות בנוגע לאישורי היועץ המשפטי לממשלה לפתיחת החקירה, ועד התביעה אילן ישוע טוען, הטרידו אותי באמצעות שינויים בוויקיפדיה. בדיקת ערוץ 20, האם אכן נעשה ניסיון לשנות ערך בוויקיפדיה כדי להטריד את העד. הקרבות בימין, ראש הממשלה מבהיר, בן גביר לא יהיה שר בממשלתי. מפלגת הציונות הדתית בקרב מול אחוז החסימה, והערב באולפן מועמד המפלגה, שמחה רוטמן. ושוב, ערב טוב, צופות וצופים, ערב טוב לארז תדמור. היום אתה תלווה אותנו במשדר הזה, ונפתח כאמור עם סקר הבחירות של ערוץ 20, הסקר לערב הזה. בואו נראה את התוצאות. סקר ערוץ 20. אילו היו מתקיימות היום הבחירות לכנסת, למי הייתם מצביעים? הליכוד בראש עם 28 מנדטים. המפלגה השנייה בגודלה היא יש עתיד עם 16 מנדטים, תקווה חדשה זוכה ל-12, ימינה וגם הרשימה המשותפת עם 11 מנדטים כל אחת, ש"ס עם 9 מנדטים ומיד אחריה יהדות התורה עם 7, ישראל ביתנו עם 6 וכך גם מפלגת העבודה. כחול לבן מקבלת 5 מנדטים בלבד, הציונות הדתית עוברת את אחוז החסימה עם 5 מנדטים ומרץ מקבלת 4 מנדטים. לא עוברות את אחוז החסימה, המפלגה הכלכלית של ירון זליחה עם 1.6% מהקולות, ומפלגת רעם של מנסור אבאס עם 1.5% מקולות המצביעים. אנחנו ממהרים לומר שלום ליעקב ברדוגו, פרשננו הפוליטי. שלום יעקב. ערב טוב אראל, ערב טוב ארז. טוב, תן לנו, אתה יודע, נקודת המבט הראשונה שלך על התוצאות. לא שונות מאשר בשאר הסקרים בערוצים, בערך אותו דבר, לא? תראה, במומנטום המרכזי, כן, זה בערך נראה אותו דבר, למרות שאני חושב שיש פה איזו הטיה, אני חושב, פחותה לטובת מה שנקרא גוש הימין. הקמפיינים עוד לא התחילו, אבל יש הטיה שאתה רואה אותה, כן, אתה מבין אותה, שחוץ מנתניהו, זה או נתניהו או בחירות חמישיות. אתה רואה את ההרכב של המספרים, אתה רואה שנתניהו והליכוד נושקים וגוש הימין, כולל ימינה, נושקים ל-60-61 מנדטים, הסטייה של מנדט 1-2 הם ממש שוליות פה, וכשאתה רואה את זה, אתה מבין שהמומנטום נמצא בצד הזה של בנימין נתניהו. מאידך אתה מסתכל ואתה מבין שאוסף המפלגות מהצד השני לא רק שלא יכול להרכיב ממשלה, הוא יכול לכפות בחירות חמישיות, ולכן בנקודת הזמן הזו נתניהו צריך להגביר טיפה את הלחץ, והוא מגיע ל-60, 61, 62 מנדטים. זה אפשרי, זה בקלפים. המומנטום נמצא בצד הימני של המפה הפוליטית. אז אני רוצה בכל זאת, אני רוצה להקשות עליך, יעקב. קודם כל, חשבנו שבזמן הזה כבר נראה עלייה במנדטים של הליכוד. אני מבין שבסקרים פנימיים הליכוד יותר מ-28 מנדטים, גם כן, אבל לא רחוק מה-30. מה שכן, השחקן הכי מעניין פה, לצורך העניין, לצורך בניית הגוש של הימין, זה בנט. האם יכול, האם אתה, וזה שאלה שתיים, האם אתה רואה סרט שבנט, שר ולפיד יסכימו להתחלק ברוטציה משולשת אם יש חיה כזאת? ואז כופים את הממשלת רק לא ביבי ומונעים מבחירות חמישיות. התשובה היא כן, אם אתה מתייחס לשלושתם יחד. אבל אנחנו יודעים שאין לשלושתם יחד הרכב, אלא הם צריכים להביא את העבודה, הם צריכים להביא את מרץ, הם צריכים אולי להביא אפילו את הרשימה המשותפת, ואז בהרכב הזה כבר אין הרכב. נפתלי בנט הוא שחקן לגדעון סער, לליברמן, אולי לליברמן, בוודאי עם יאיר לפיד, הוא לא שחקן למרץ, הוא לא שחקן להיפטסים מרנה ממפלגת העבודה, ולא לאמילי מואטי וגם לא למרב מיכאלי. לכן הדגשתי ואמרתי שבקלפים האלה, במספרים האלה, אני רואה מומנטום שנתניהו יכול להרכיב ממשלה. אם הוא לא מרכיב ממשלה, אם נגיד נפתלי בנט הוא הגורם המכריע והוא לא רוצה ללכת, אז אנחנו הולכים לבחירות חמישיות. אתה צריך גם לראות פה עוד נקודה אחת. גדעון סער מתרסק. גדעון סער מאבד
פעם אחר פעם, עוד מנדט ועוד מנדט. הנקודה תהיה ברגע שהוא יהיה שווה, או נפתלי בנט יעבור אותו, אנחנו נראה את השתיית מנדטים שמורדה אותו מתחת לדו ספרתי, לחד ספרתי, ועדיין השקט של יאיר לפיד כלפי, כלפי גדעון סער, הוא שקט שאם הוא ייפתח, אתה יודע, אחד, שתיים, הוא שותל לו את המנדטים, כן, אז ומזיז יעקב, בוא נראה, אותו. זה יעקב, בהיבטים של המנדטים. אז בוא נראה באמת את ההתאמה לראשות ממשלה, ואז נדבר, כי אני טענתי לפני שבוע, שבועיים, דיברנו על זה, אמרתי לך, אני מרגיש שלפיד נכנס למומנטום, ואוסף את המנדטים האלה. לפי הסקר הזה, זה חצי כוח, אבל בוא נראה התאמה לראשות ממשלה, וננתח. בוא נראה, בבקשה. מי לדעתכם המתאים ביותר לכהן כראש ממשלה? 36% ענו כי בנימין נתניהו הוא המועמד המתאים ביותר. 18% רואים בלפיד את המתאים ביותר. 12% בחרו בגדעון סער. 9% בנפתלי בנט. ובתחתית הרשימה בני גנץ עם 4%. אוקיי, אתה רואה את המספרים. זאת אומרת, הם לא מפתיעים. כן, יעקב. לא, לא, היא הנותנת. נתניהו יש לו מה שנקרא את היכולת לבוא לציבור ולמכור את המרכולת שלו כראש ממשלה, ולכן היכולת שלו לאסוף את העוד מנדט שתיים מהצד השני הוא בר ביצוע. אנחנו גם צריכים לראות מי חונה אצל מי. יש כ-10% ממצביעי הליכוד הקודמים מתוך ה-35 מנדטים חונים גם אצל גדעון סער וגם אצל נפתלי בנט. בעצם כ-7 מנדטים חונים שם אצל השניים האלה. זה כשיתחיל המשתה של נתניהו, אני מניח שלפחות מהשבעה האלה 3-4 יחזרו לנתניהו, לליכוד, ככל שהוא יאדיר את יאיר לפיד, אז המנדטים האלה יחזרו לתוך הליכוד, כי יש יריב, יש מישהו שמתמודדים מולו. וגם יאיר לפיד, למרות שיש לו ברית עם גדעון סער בעיקר, יצטרך לשתות מנדט שתיים, ופה באיזון הזה הוא כדי לגדול, כדי להציב. תראה, יש ליאיר לפיד בעיה ברמה האישית. במבחן הראוי, למרות כל השנים, למרות המערך הארגוני הגדול, הציבור הישראלי לא נותן לו את היכולת, הוא לא עובר את מבחן הראוי של להיות ראש ממשלה בישראל. אבל השאלה פה, ברדוגו, תראה, ברדוגו, כנס, השאלה כן. פה, האם בחמישה שבועות שנשארו עד הבחירות, האם התקשורת תבחר לעשות הרצה ללפיד, כמו שעשו לכחול לבן בבחירות הקודמות, או שהפעם אנחנו נראות את המשקיעים מחלקים, מה שנקרא, מחלקים את ההשקעה שלהם, משאבים. גם אצל סער, גם אצל לפיד, מתוך הבנה שאולי לסער יש יותר סיכוי לקחת קולות של מצביעי ימין מרכז. ופה זאת השאלה הגדולה באמת. כלומר, האם התקשורת תלך באמת לקו של לבנות שוב פרויקט? הרי מה זה היה כחול לבן? זה היה פרויקט יחץ שהצליח להגיע כן, עד... כן, אבל השאלה מה? עד לרשות הממשלה. מה, האם הם יבנו את לפיד? אתה מרגיש שבונים את לפיד, יעקב? תראה, פרויקט הבנייה כמו שהיה בפעם הקודמת לא יהיה, אבל בנו מפלגות אולפנים. המפלגה של שאשא ביטון שר היא מפלגת אולפנים. יאיר לפיד, מטבע הדברים, הוא אורח רצוי של האולפנים, אבל אני אקח אותך למשהו אחר שקרה אתמול בלילה. אתמול בלילה נתניהו, כשהגיע לרעיון המפתיע לערוץ 12, שינה במידה רבה את תחילתה של המשוואה. יש מעלומה, זאת אומרת, יש נוקאוט לתקשורת הישראלית, היא הופתעה בעוצמה שהיא לא ציפתה לה מאותו רעיון של כן. נתניהו, גם ארוך, גם מקיף, גם תוקפני, במידה הנכונה של נתניהו, גם לג עם הנה הזה ליונית לוי, ונתניהו בעצם קבע את סדר היום התקשורתי. עכשיו יש להם כמה ימים להתעשת, כן. עד אולפני שישי, כדי להזיז את זה. האם הם יבנו את המוצר? אני מסופק, כי אין להם מוצר. אני, אבל הנה הדברים אין להם מוצר. אי אפשר לייצר יעקב, את יאיר לפיד. יעקב, אני רוצה להראות לך אולי את החלק הכי משמעותי, שוב, בהתייחס לדברים. הנכונות ללכת להצביע, כי היא מאוד משמעותית. שים לב, הליכוד עם 72%, יש עתיד עם 64%, ימינה ותקווה חדשה נמצאים על אחוזים די נמוכים, 47% ו-44%. בואו נראה בשמאל בבקשה.
היהדות, סליחה, הגוש החרדי, ש"ס 81, יהדות התורה 65, ציונות הדתית 62%, שמאל, שים לב בשמאל, תראה מה זה, מרץ 93%, הרשימה המשתפת 66, כחול לבן 65, ישראל ביתנו 50%, עד כמה, יעקב, יש משמעות לנתונים האלה בשלב הזה, או שזה עוד מוקדם מדי, שלשנע את הכוחות זה נדע בשבוע האחרון. יש משמעות מאוד גדולה, דרך אגב, המספר של הליכוד מאוד מפתיע אותי. בדרך כלל הנכונות של אנשי ליכוד היא פחותה ללכת להצביע. אני הייתי לוקח את הנתון הזה בזהירות, לא אני מהקמפיינרים של הליכוד, אני לוקח את הנתון הזה בזהירות. הליכוד בדרך כלל מצביע יותר מאשר הוא בסקרים, אבל פה יש כבר מספר גבוה, כמעט מתאים למספר שקורה במציאות. יש יותר נכונות לאנשי השמאל להגיע להצביע לאלה שמתנגדים, ודווקא אני בעניין הזה חושב שיהיה להם יותר יתרון. שים לב שיאיר לפיד בונה על מערך ארגוני מאוד משמעותי, ואנחנו יודעים שביום בחירות מערך ארגוני מביא בין מנדט לשניים שיכולים להיות מאוד מכריעים בקרב צמוד שכזה. יש פה סיפור גדול, התקשורת תהיה לה, כמו שאמר ארז, משמעות גדולה, גם לכוח הארגוני תהיה משמעות גדולה. לשני הדברים האלה, הליכוד יש לו יכולת להגיב. נתניהו אתמול פתח את המערכה התקשורתית, אני כן. בטוח שגם את המערכה הארגונית הוא יעשה בהמשך. טוב, ואנחנו 35 יום לפני, עוד ימים יגידו, עוד נראה תהפוכות. יעקב ברדוגו, פרשן פוליטי, ערוץ 20, תודה רבה שחיכית לנו. תודה רבה, ערב טוב. תודה רבה. טוב, אז אם אנחנו מנתחים, אז כאמור, אני גם כן, הנתונים של הנכונות ללכת להצבעה מאוד מאוד גבוהים לליכוד הפעם. מפתיע לטובה. מפתיע לטובה, אני מקווה שגם נכון. בשמאל אני לא טועה, בשמאל יש תמיד, יש הליכה גבוהה. ראית שם גם בשמאל, מצד אחד מרץ, מצד שני בכחול לבן הנוח, אבל תראה את הנתון הזה, תקווה חדשה. וימינה. גם פה ירדו בסקר הזה ל-12, שזה הכי נמוך שראינו אותם מאז שהם עלו על המגרש הסקרים. וגם במנדטים, 12 מנדטים, ופה 44% ביטחון, כלומר, אתה רואה שהם מאוד מאוד פריחים, וגדעון סער צריך לדאוג שהוא רואה את המספרים הללו. טוב, תעכלו בינתיים את החומרים, מיד אחרי הפרסומות הקצרות, אנחנו נחזור מיד, אנחנו נהיה עם בחור שמתעסק בחוק השבטי הבדואי. נוכח הסיפור הנורא שקרה בנגב בשבוע שעבר, ננסה להבין מה היה קורה אם זה היה קורה בין שבטים, אם בכלל דבר כזה היה יכול להתרחש. פרסומות וחוזרים. חזרנו צופות וצופים, ארז תדמור פה איתי היום מגיש את התוכנית, ובאמת, עכשיו נתייחס לאירוע, באמת, אתה יודע, הוא לקוח מתוך עולם הסיוטים, לא, גם שלך כאבא ואימא והורים, וגם בכלל שלושה בדואים מביר הדאג' חדרו לבית ביישוב שאסור להגיד את שמו, פרצו ופגעו בילדה בת עשר, בין היתר פגעו בילדה בת עשר. אני מבין שהיום אחד החשודים קשר את עצמו למעשה, אבל זה לא משנה. אתה טועה ואני טועה. האם, מה היה קורה אם דבר כזה היה קורה בסעודיה? או בשבטים שמעל פטרה, הבדול, הבדואים שם, איך זה היה קרה? ולצורך העניין אנחנו מביאים את יוסי לוית, לשעבר איש מנהל, מכיר את השבטים הבדואים ומכיר את החוק המדבר, את החוק של הבדואים. שלום יוסי. שלום וברכה. אז אני אשאל אותך ככה. נניח, אני יודע, תכף תגיד לי שדבר כזה לא היה קורה בחיים. אבל אם, לו יצויר, שהיה קורה דבר כזה, ששבט אחד היה פוגע ככה בילדה משבט אחר, מה היה קורה? תראה, קודם כל, באמת, בדרך לפה, בשביל לחדד את הדברים, ניהלתי כמה שיחות עם בדואים מאזור מדבר יהודה. שאלתי אותם אם זוכרים אירוע כזה, בשנים האחרונות, אם הם אי פעם זוכרים שהיה אירוע כזה בין השבטים במדבר יהודה, אומרים שהם לא זוכרים שהיה דבר כזה. למה? כי יש פחד. הם יודעים שלדבר כזה, לאירוע כזה, יש מחיר מאוד מאוד גבוה, מחיר דמים מאוד גבוה. לו יצויר שהיה קורה דבר כזה, אותו שבט של התוקף, היה נעלם מהשטח, הבתים שלהם היו נשרפים, אנשים בתוך דקות ספורות, בתוך חצי שעה, היו מעמיסים את הדברים על את מטלטליהם ואת ילדיהם, מנשותיהם. פשוט בורחים. בורחים מהאזור, כאשר דמם הופך להפקר, כמובן שהתוקף בסוף ימות, איך שזה לא, איך שלא, איך שלא תהפוך את זה בסוף הוא ימות. גם אם זה ייקח שנה, שנתיים, לא משנה כמה זמן בסוף. אומר בדואי, 40 שנה, הנקמה, נשפזתי. בסוף הוא יהיה מחיר דמים.
כן. חוץ ממחיר דמים, אחר כך עטווה וסולחה, שיהיה לזה מחיר מאוד מאוד גבוה. כלכלי גבוה. כלכלי יכול להגיע ל-500 אלף דינר, מחיר מאוד מאוד גבוה, ולכן רק החשש, הפחד הזה, ממה יקרה, הוא כמעט מביא למצב שכמעט לא קיימים הסיפורים האלה בחברה השבטית הבדואית, מאוד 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 נדירים. היה סיפור כזה בירדן, אבל יש דברים מאוד מאוד נדירים. צריך להבין שאנחנו חיים בתוך חברה שבטית בדואית, שחיה לפי חוקי השבטים, שהם חוקים הרבה יותר חזקים מחוקי מדינת ישראל. כמעט, כמעט, בעצם, זה בעצם, אם אנחנו מסתכלים גם על החוק התנכי, במקום שאין מורה של מלכות, הדרך היחידה להטריע שבט אחר, זה באמצעות סנקציות מאוד מאוד קשה. עכשיו, אתה תלך למדבר יהודה באזור, בתקופת האביב, בתקופת הרביע, מה שנקרא. תראה עדרים שלמים של גמלים שמגיעים מאזור הנגב, חוצים לכיוון נבי מוסא, צפון מדבר יהודה. בדרך הם חוצים דירות, מה שנקרא, אזורי מחיה של שבטים אחרים. בדואי מהנגב יכול לשלוח את הילד שלו בן 4 על הגמל. 300 גמלים, אף אחד לא ייגע בשערה אחת של הגמל. לא גניבה, לא ירקו עליו, חוץ מלהזמין אותו לתה, לא יהיו שום דבר, כי מבינים שאם ייגעו בו, אם יפגעו בו, יהיה לזה מחיר מאוד מאוד גבוה. עכשיו, אתה מכיר מה שקורה גם ביהודה ושומרון, וצריך לומר, מה קורה באמת במקרה, עזוב אונס של ילדה בת 10, שזה לא נתפס, וברור שזה לא היה קורה, נחשוב כאילו, זה דברים כאלה, זה בכלל לא יעלו על המחשבה שלהם מול שבטח. גם אם זה היה קורה, היה לזה מחיר מאוד מאוד גבוה, שהיה גורם לו אחר כך, המקרה הבא היה לוקח עוד 100 שנה עד שהיה קורה דבר. אז נשאל, אבל כן, רציחות קורות, מה קורה? תן לנו את איך הולך הסנריו. בן אדם אחד רוצה... היה לפני מספר שנה בערך, סכסוך חמולות באזור בית לחם, מישהו ממשפחה מאוד מאוד חזקה, שיש להם מפעלי בטון, נכסים, רצח מישהו מחמולה אחרת באזור בית לחם. תוך כמה שעות, כל המפעלים, מפעלי הבטון שלהם באזור בית לחם, פשוט קופלו, נעלמו מהאזור, הם הבינו שתוך כמה שעות הולכים לשרוף להם את כל המפעלים, כל מי שקשור לאותה חמולה של רוצח נעלם מהאזור, בהלוויה של אותו אחד שנרצח על ידי אותה חמולה של בעלת הנכסים, כמות הנשקים, זה היה פשוט באזור תקוע כפר אלדד שם, ראו את זה פשוט, כמות הנשקים שהייתה שם, זה כמות נשקים של חטיבה. כן. צריך להבין גם שבהקבלה הזאת, בהשלכה הזאת, כל הנשק הזה שנגנב בבסיסים בנגב, הוא לא רק משמש לפנטזיות בחתונות, אלא הוא מגיע לגדה. כן. רוב הנשק הזה מגיע לסוחרי נשק, עושה את הדרך דרך בקעת ערד, נכנס לגדה, ליהודה ושומרון, ומגיע לחמולות. זה היום כל מי שחי, כל מי שמכיר קצת את יהודה ושומרון, יודע שהכמות הנשק שם היא בלתי נתפסת. בלתי נתפסת, וכל ילד נמכר לו. כמות של חטיבות. כן. פשוט תלך לחברון, תעמוד שם איזה ערב בבערת המכפלה, תשמע את כמות הירי שיש שם בין החמולות. כן. היום אנחנו לא מעניינים אותם, אבל כשאנחנו נעניין אותם, אז כמות הנשק שהצבא והשב"כ יצטרך להתמודד איתו, זה בלתי נתפס. וכל הנשק הזה הוא מגיע מצאלים ומהבסיסים. זה אחד, אבל אני באמת מנסה להבין, אתה יודע, אני מנסה להבין את ההיגיון. למה יש פחות מקרי רצח, אם תשים לב לזה ברשות הפלסטינית? כי אני אגיד לך, לדעתי, כי אנשים מבינים, חוץ מהחוק הפלסטיני, נגיד, חוק המשפט, משפט של הרשות, יש גם את חוק המדבר. וחוק המדבר הוא הרבה יותר משמעותי. כל החוקים האלה של הרשות ושל מדינת ישראל, ואני תמיד אומר ש... ערבי בחברון או בדואי שחי באיזה אוהל אי שם בערבות הנגב או במדבר יהודה, הביטחון האישי שלו הרבה יותר בלי מנעולים ובלי משמר הגבול ובלי שום מערכות התראה ומצלמות ורחפנים, הביטחון האישי שלו הרבה יותר גבוה מילד שישן עכשיו באיזה קיבוץ בדרום. השאלה יוסי, מה אנחנו יכולים, אנחנו לא נכיל את חוק המדבר במקום חוק המדינת ישראל, מה אנחנו כן יכולים לעשות כדי יותר לייצר אכיפת חוק, הרתעה, כדי למנוע... מה עושים בסעודיה? תראה, מה שעושים בסעודיה, אני חושב שכל אחד מכיר... חותכים ידיים, כן. חוק הקצבייה, מה שנקרא, כל שופט... מה אנחנו... אבל פה השופטים משחררים אותם. הם מאיימים על חיילים, הם באים, והשופטים אומרים להם, טוב, מצא בית, אז מה? נכון, אז בעצם, אנחנו צריכים להבין בראש ובראשונה את צורת החשיבה שלהם. ושאנחנו נתפסים כשבט חלש מאוד, שאפשר לגנוב אותו, אפשר לבזוז אותו, הרכוש שלנו הפקר, הבנות שלנו הפקר, החיילים שלנו אפשר לבוא ולבזוז להם את הנשקים תוך כדי תרגילים, תוך כדי תרגיל רטוב בצאלים, אפשר לבוא ולזנב בהם ולגנוב להם נשקים. זה דבר שלא היה בשנות ה-50, זה לא היה, זה דבר שהלך המשילות שלנו... טוב, בשנות ה-50 היה מאיר ארציון. והחוסן שלנו הלך והתפורר עם השנים, הלך והתפורר עד שזה יגיע למצב ש...
הנה, מעניין, ראיתי סרטון, בדואי אומר, יבוא, נראה בהם, יהיה פה מוות. זאת אומרת, הם מתייחסים לנגב כאל ביתם, כבעלי הבית, ואתה פה אורח, וגם בתי המשפט, והאקדמיה וכולם מתייחסים אליהם כאל הנייטיב, פיני בדש, שהשופטים מפחדים. ברור. השופטים גם כבר תופסים מישהו, עכשיו, לשאלתו של ארז, אם אנחנו צריכים להבין שהם מתייחסים אלינו כאל שבט חלש ופועלים ככה, אם אנחנו לא נתאים את החוקים שלנו, לחשיבה השבטית, אז זה ילך ויחמיר. הרי זה לא, זה ילך ויחמיר כל שנה. כן, אבל אתה תגיד, הרי הדיון הזה לא היה מתקיים בערוץ 12 או 13 או ב-11. כי היו אומרים, מה אתם אומרים וזה וכו'. הרי אנחנו לא מסיתים פה חס וחלילה לנקמות דם ודברים כאלה. אנחנו מתארים את המצב בשטח. מדינת ישראל. בדואי אחד לא יאנוס ילדה בדואית בת 10 בשבט אחר בנגב, כי זה ייגמר במרחץ דמים שאף אחד לא יכול לדמיין. אתה צריך לדאוג שזה לא יהיה כדאי לו. בדיוק. איך תדאג שזה לא יהיה כדאי לו? בשביל זה יש את המחוקק, בשביל זה יש את מדינת ישראל. יש למדינת ישראל כל מיני כלים, היא יודעת כשהיא רוצה לבלון תופעות, היא יודעת גם לחוקק חוקים חדשים. אני לא יודע, אני לא יודע, אני באמת אומר לעצמי, ברמת הזלזול בחוק שקיים בנגב, ברמת הנגב הפרוע, יותר גרוע מהמערב הפרוע. אני יכול להגיד לך היום, בסדר, בתור מי שמכיר את הנגב, מכיר את יהודה ושומרון, היום הביטחון האישי ביהודה ושומרון הוא הרבה יותר גבוה מכל תושב אחר שגר בנגב. תושב בנגב שהולך לישון בלילה, לא יודע אם הוא יקום בבוקר, ימצא את הרכב שלו, לא ימצא את הרכב שלו. איך אמר, אנחנו נסיים במשפט של מפקד משטרת דימונה, אמר, חברים, אתם לא פה בבית בקיבוץ, תסגרו את הרכבים, תסגרו את הבתים, תנהלו את הבתים. מה זה אומר? תשימו לב, צופים יקרים, אין יישוב ערבי אחד במדינת ישראל שמוקף גדר. כל היישובים הכפריים היהודים. הנקודה מכניעה היא ממש במשפט. משפט. המשפט שלנו צריכה להבין שאנחנו לא בלוקסמבורג ולא בדנמרק. צריכה להבין את השכונה שאנחנו חיים בה. וואלה. והחובה של נבחרי הציבור היא להבהיר להם את זה. נבחרי ציבור, באמת. יוסי לוית, תודה רבה לך שבאת לכאן. היה מרתק. ואנחנו עוברים למשהו אחר, פייק ניוז בענייני חיסונים. ואנחנו רוצים לומר שלום ללב סולודקין. אהלן, לב. סולודקין. סולודקין. אהלן, ערב טוב. שנמצא באבימה, ואומרים שלום לגדעון אייך, בן לקהילה האתיופית, שנמצא בשיחת זום. אהלן, גדעון. אהלן, מנקו. בסדר, לב, אני מתחיל עם גדעון. גדעון, אתה פנית אליי ואמרת, שמעו, יש בעיה קשה, כתבת גם על זה פוסט, תעמולת כזב, פייק ניוז, מגיע לקהילה, ליוצאי העדה האתיופית, וכמות המתחסנים נמוכה. אתה יכול לפרט? אני מתבסס על מה שהוא רואה סביבי, ומה שקרה, שכל דרך אגב, ראש הממשלה. אם תוכל לסגור את משהו שם קופץ בתוך הזה שלך, תסגור אותנו, את מה שאתה רואה את השידור. שנייה, אני אעבור אליך, תסדרו את זה איתו, נעבור לב, נעבור רגע, נעבור לקהילה, לקהילייה, מגזר הרוסי, גם במגזר הרוסי יש תעמולת כזב, יש פייק ניוז? כן, כן, יש, ערב טוב לצופים, יש תעמולת פייק ניוז מטורפת במגזר הרוסי. בעצם בימים האחרונים אני מדבר עם עשרות אנשים ועשרות חברים שלי, ואני שואל בעצם מה קורה איתכם, מה המצב ההתחסנות בקרב המשפחות שלכם. אני לא חושב שיש בן אדם אחד ששאלתי אותו שאין לו לפחות בן משפחה אחד שלא התחסן, כי פשוט התעמולה של הפייק ניוז כל כך הפחידה אותו, כי מספרים להם שהחיסון מסוכן, שזה חיסון אמריקאי, שזה לא החיסון הרוסי המוצלח. זה בעצם תעמולה שהשורש שלה מתחיל ברוסיה, והיא מתגלגלת דרך הרשתות החברתיות ודרך הפוליטיקאים הדוברי הרוסית והתקשורת הרוסית, שרק מלבים את האש. אתה יכול לתת לנו איזה פוליטיקאים, ואני מקווה שאתה מנומק, שעושים שימוש בפייק ניוז הזה? כן, אז באמת האשמים הישרים זה מפלגת ישראל ביתנו. אני לא רוצה לקחת את זה למקום הפוליטי, אבל פשוט הם לא עושים שום דבר כדי שאני לא אתקוף אותם בשידור. בעצם כל צמרת המפלגה מלמעלה למטה, יש להם מסר שהוא סקפטיות כלפי חיסונים, ספקנות, ובעצם אם תסתכלו על הקו שמנחה את כל הפוסטים שלהם, את כל הפעולות שלהם בתקשורת, אז בסדר, אז נגיד ליברמן מתחסן,
אבל הוא אומר, אני לא רוצה שאף אחד יחשוב שצריך לכפות חיסונים. תמיד יש את האבל הזה בשיח שלהם, את האבל... זה בסדר, אנחנו לא יודעים הכל על החיסון. אנחנו עוד לא יודעים הכל על החיסון. אבל אני שאלה, האם זה משהו שנובע מתוך מה שנקרא הביוגרפיה האישית וההיסטוריה של עולי העולים מברית המועצות לשעבר, של חשד מיידי בשלטון, בממסד וכולי, זה מתחבר לזה? תראה, ברור שזה מתחבר לזה, והפוליטיקאים והתקשורת יודעים שיש את העצב הרגיש הזה של החשש מהממסד והשלטונות, ובמקום בעצם לשמש כגורם שמתווך בין, בין בעצם הממסד ובין בעצם עולם המדע לציבור שבחלקו באמת יש לו פחדים, שחלק מהפחדים הם לגיטימיים, אז הוא עושה בדיוק את ההפך, הוא מלבה את החשש שלהם, הוא מגביר את הפחד, הוא מגביר את הספקנות, וכל זה תחת איזשהו מעטה של לכאורה אובייקטיביות, כמו ש... שהטיבה לתאר חברת הכנסת יוליה מלינובסקי, שאמרה, לא ידוע מספיק מידע על החיסון, וצריך בעצם להתייעץ עם מומחים עצמאיים. לגברת מלינובסקי לא מספיק שהמומחים של ה-FDA והמומחים של משרד הבריאות אמרו שזה חיסון מצוין, היא צריכה עוד מומחים. עכשיו תחשוב, כשאתה בעצם רוסי שחי בתיבת תעודה, אתה יודע, החבר'ה המבוגרים, הם לא צורכים ערוץ 20 או חדשות בעברית או כל כלי תקשורת ישראלי, הם בעצם יונקים את התעמולה מערוצי התקשורת הרוסיים ומתיווך של הפוליטיקאים הרוסיים. וזה השאלה איפה מדינת ישראל נמצאת. ובמקום להרגיע אותם... כן, רק מחממים אותם, הפוליטיקאים הרוסיים. ושאלה לגבי, אנחנו לא, לגבי משרד הבריאות, אם הדבר הזה בא לידי ביטוי. אני רוצה לעבור לגדעון, תודה. לא הצלחנו, מה, יש לנו בעיה עם קו הזום. אז אנחנו נעשה את זה מחר, כי גם זה חשוב. כי אותם דברים, לב, אותם דברים, דיברנו עם ראשי ערים. שיש בקרב הבערים שלה עם אוכלוסיות ממוצא אתיופי וממוצא רוסי, עולים ממוצא אתיופי ורוסי, ואומרים, יש אכן בעיה, יש אכן בעיה בהתחסנות, ואני חושב שאם זה דבר שצריך לשים לב אליו, משרד הבריאות, הסברה במיוחד, הסברה נקודתית, ממוקדת, בעולים מארצות מדינות חבר העמים, ובעולים מאתיופיה. חייבים תמריצים, למצוא את הדרך לתמרץ. אני יכול להוסיף עוד כמה משפטים? כן. לסיום, משפט אז סיום. אז אני רוצה קודם כל להגיד באמת, באמת חשוב להגביר את ההסברה ואת היצירת קשר עם האזרחים המבוגרים, ובאמת כל מי שמקשיב לי עכשיו, אם יש לכם בני משפחה, בין אם אתם רוסים או לא רוסים, לכו להתחסן, החיסון בטוח, רק החיסון יוציא אותנו מהמגפה הזאת, תפסיקו להקשיב לפייק ניוז ותצילו את הנפשות שלכם, זה פיקוח נפשות. תודה רבה לב, תודה, לב סולודקין, אמרתי נכון. אני אומרת שאני מלפסס. נכון, נכון. תודה רבה, פרסומות. חזרנו, ארז תדמור פה איתי באולפן, ונכנסים לאולפן שניים. תכף, אחד הוא הפתעה, תכף תראו אותו, הרבה זמן לא דיברנו איתו. ג'ק אין דה בוקס. כן, ג'ק אין דה בוקס, אבל קודם כל מוטי קסטל כתב ערוץ 20, עם עדכונים ממשפט נתניהו. נכון, אנחנו כן. מתחילים פרשה שהתפוצצה אתמול בכל רעש גדול, פרשה כן. 8,000 של ממש. כן. לפי עד התביעה בתיק 4,000, אילן ישועה, כן. מאוים. ומוטרד על ידי גורמים אלומים שמנסים לערר אותו רגע לפני שהוא עולה להעיד במשפט מהו האיום וההטרדה. ערך הוויקיפדיה שלו שונה במפתיע. אוי ואבוי! פרעות ויקיפדיה! שינו לו את הערך. אבל רגע. עכשיו, מה עם השינויים? מה עם... לא, קודם כל הוא גם כתב... אתה צריך להגיד, הוא גם כתב מכתב לויקיפדיה. הוא התלונן לפרקליטות. אתה עושה את הסדר, אנחנו נגיע לזה. כן, כן, כן. עד עכשיו היחס... של אילן ישועה לתיק 4,000 בערך שלו, התבסס על עמדת המאשימה. כן. כתב האישום. כן. עכשיו בחר מישהו, שאגב בדקנו, עורך כן. ותיק בוויקיפדיה מ-2015, והוא הכניס לכתב האישום דברים שפחות, סליחה, לא לוויקיפדיה, דברים שפחות מחמיאים לאילן ישועה. גם זה הגיוני, בכל זאת, הם תקנו את כתב האישום, נכון, עכשיו מי שמכיר ויקיפדיה יודע ויקיפדיה. שהערך שם, זה דבר דינמי, אנשים משנים. הנה, ככה, והוא, ואחרי התיקונים... עכשיו, אילן ישועה פונה בבוקר, אילן ישועה, כן. לויקיפדיה במטרה לשנות. סיקור רועד מישהו? כן. הוא רוצה שישנו את הערך בוויקיפדיה, ומה הוא אומר שם? בבקשה, תשנו את הערך, זה בשמונה בבוקר, כן, אתמול. כן. לא, לא יודע מתי. בערב זה הגיע למהדורות החדשות, ועשו מזה עניין. כן. הדלפה, שהוא פנה לפרקליטות. אלוהים אדירים, איזה מדינה. אמרו לי, זמן מה אילן ישועה לאחרונה פנה לפרקליטות. כן, בבוקר הוא פנה.
כן. עכשיו, מה הוא ניסה להסתיר שם? מה עם אותם דברים שבעצם... בוא נראה. מתהפך כגומרן. נעשה להם פאק צ'ק. דבר ראשון, אילן ישועה, על פי פרסומים, שאגב, כולם מפנים לדברים שפורסמו בתקשורת, גזר קופון שמן של בין 12 ל-15 מיליון שקל. 15 עם המע"מ. 12.5 מיליון שקל בלי מע"מ. על עסקת יד 2, שהוא זה שהיה לו אינטרס. בוודאי. הוא קידם אותה. בוודאי. למכירה לחברה גרמנית. כן. והוא גזר קופון שמן. עכשיו, הדבר הזה מעורר תהיות לכל הפחות. אם אילן ישועה מקבל... אם אילן ישועה מקבל 12.5 מיליון שקלים, והוא עד תביעה בסעיף שמופיע בכתב האישום נגד ראש הממשלה, וכששואלים את הפרקליטות בזמן אמת, כאילו אחרי שכבר יש את כתב האישום, תגידו, לא שמתם לב שהוא קיבל שם 12.5 מיליון שקל, אתה יודע מה הם ענו לגלובס, לאבישי גרינצייט, אתה יודע מה הם ענו לו? הם אמרו, לא ידענו, לא שמנו לב, לא, זה סתם היה כתוב בקלקליסט, בדמרקר, בגלובס, שהוא קיבל את הכסף, זה היה עסקה מדווחת, כן? אבל הם לא ידעו, למה הם ידעו? כי הם פקליטות, ניסוי ותקלה. כן, כן, עכשיו עוד דברים שאותו עורך בוויקיפדיה, כן. הכניס למשל, זה דבר שפרקליטי נתניהו פנו בזמנו, הייתה תוכנית עובדה, כן, ושם כן. היו הדלפות. נכון. הם אמרו שעל פי מזכר שנמצא, מהמשטרה, ניר חפץ אומר לחוקרים שלו שאילן עדן, סך עלה, שמי שהדליף את הדבר הזה, זה אילן ישועה עצמו. כן. הדברים האלה לא נעמו לאילן ישועה מן הסתם. אז הוא ניסה להוריד את המוויקיפדיה. הוא ניסה לא... עכשיו, אתה מבין מה... הוא רגיל, הוא עובד עם הפרקליטות, הם יכולים לעשות את הכל. כן, עכשיו, זה האיום. צו איסור פרסום על ויקיפדיה. לשמוד את זה, האזנת סתר לוויקיפדיה. כן, וגם שכר גבוה שהוא ריח מעלה, כל מיני דברים שפחות נועה. אבל עזוב, זה באמת חרטה. ואילן ישוע, הבן אדם האחרון שיכול להתבכיין, ועם כל הכבוד, במדינת ישראל מותר חופש ביטוי, ומותר לאנשים להכניס ערכי אמת, אמת, לוויקיפדיה. ואתה מוזמן לתבוע אותי, דיבר מר ישוע. כן, עכשיו בואו נתקדם לדבר הבא. הדבר הבא הוא... הדבר הבא הוא שהיום פרקליטו של ראש הממשלה עונה מכתב תשובה לעמדת המאשימה, ולמעשה מבקש לבטל את סעיף האישום השלישי, הלא הוא תיק 1000, תיק המתנות. הסיבה, הוא אומר, הוא מגולה שם במכתב שלו, את כל חליפת השאלות והתשובות שהיו בין... הנה, בוא נראה את הגרסה המתפתחת. ככה, אנחנו ידענו, לפי פרקליטות המדינה, אמרו, התחלנו את הבדיקה בענייני נתניהו ביוני 2016, ובדיקה בדצמבר 2016. זה המזכר של מנדלבליט. המשטרה, בכתב החשדות שלה שהגישה בהמלצות המשטרה, הבדיקה יולי 2016, שזה דומה, ובדיקה דצמבר זה מתאים. אנחנו יודעים מהכתבה של דנה וייס, שהייתה בדיקה במרץ 2016 על תיק 2000, יודעים, יודעים, ובדיקה באפריל 2016, מה שנקרא ישיבת קצה הקרחון, שם הישיבה שאומר כל מיני מיני ריחולויות וכו', והיום בעצם בעיה הפרקליטות אתמול אומרת, שתיק 1000 הישן נולד, מתי התחילה הבדיקה שלו? אני רוצה רגע לחזור שנייה אחורה, כי זה כן. מעניין. הוא, במזכר של מנדלבליט, מה רשום על 2016? נביא את אריה אהרון, נחקור אותו בעצם על תיק 2000, וכשככל והוא ישתף פעולה, נחקור אותו על דברים נוספים. מהם הדברים הנוספים? לפי הפרקליטות, זהו תיק 1000. אבל פרקליטי נתניהו לא פרר, הם בדקו בגרסאות, וגם לפי הדברים המושחרים כן. שהוא הראו להם. והם אומרים, החקירה הראשונה של אריה אהרון הייתה ב-2017. אז משהו פה לא מסתדר, האישורים הם לא אותם אישורים. אז אתמול כן. המודע המאשימה, כן. במכתב שהיא מעבירה, כן. שאכן... אותו המזכר שהתייחס לתיק 1000, הוא לא תיק 1000 במובן הקום, אלא במובנו הישן. כן, ואם זה תיק 1000 במובן הישן, החשדות שלא הקשורים לתיק, החשדות הראשונים... תקשיבו, תקשיבו, שפתחו... יש פה כל כך, אבל בואו נצרף... בואו, אני אתן פה ממש במשפט, תראה לי. כן. הם טענו פה, שחור על גבי לבן, בפני בית המשפט, גרסאות סותרות. בהתחלה, הם אמרו שתיק 1000 הישן אינו קשור לתיק 1000 החדש, כשזה שירת את עורכי הדין של נתניהו לקבל מידע, אמרו, לא, זה תיק נפרד, רק אותו שם, אבל תיק נפרד. עכשיו הם צריכים להוכיח... הם התעקשו לא לתת חומרים... חברים, לא מבינים, אני אגיד לכם משהו. אבל המשפט האחרון, המשפט האחרון, שים לב. עכשיו, כשהם צריכים להוכיח שהיו אישורי פתיחה בחקירה, הם מביאים את האישורים של תיק 1000 הישן שהם אומרים שאינו קשור. אבל אני שואל משהו שאף אחד לא שואל. אנחנו יודעים שנערכה חקירה לפני שבכלל ניתנה אישור גם לתיק, מה שהם אומרים עכשיו, תיק 1000 הישן חצי שנה קודם. מי נתן את האישורים לחצי שנה הזאת? זהו, וזהו. אז אתמול, משפט? משפט, נו. אתמול הם אומרים שהאישור כן. באמת ניתן בסוף, בדצמבר 12. או. אבל החקירה הראשונה של מילצ'ן הייתה ב-17. אתה יודע מה אנשים חושבים עכשיו שהם שומעים את זה? הם חושבים שאנחנו זורקים פה מספרים. הם לא מבינים דבר אחד. זה מצחיק אותך. לא... שנייה, בבקשה, מתי.
אל תבינו את זה לא נכון. זה חשוב מאוד, זה מהותי. אתם יודעים איך אני יודע שזה מהותי? יש בן אדם שאני בדרך כלל מדבר איתו על הדברים האלה היום, אבל הוא בא לפה לא לדבר על זה, אלא על המפלגה שלו, שלום עורך דין שמחה רוטמן, ממייסדי התנועה למשילות ודמוקרטיה, מעומד מפלגת הציונות הדתית. שלום עורך דין שמחה רוטמן. שלום וברכה. טוב. נכון, זה חשוב, בסוף זה מהותי מאוד, מתי התחיל פה, מתי ניתנו השירים. אתה שומע את הדברים, זה נשמע כמו, אתה יודע... זורקים תאריכים באוויר. כן, כמו ימי הולדת שמחפשים. חוק יסוד, יש חוק יסוד במדינה. ככה מתייחסים בפרקליטות לחוק יסוד. כן. בונים גרסה מתפתחת, גרסה כבושה. תשמע, שמחה, מה יהיה, אתם תעברו את אחוז החסימה? כאילו כרגע זה נראה שכן, אבל זה מפחיד, לא? אני חושב שהציבור, שוב, האמת היא דווקא בגלל האייטם הקודם, אבל גם האייטמים אחרים. אני חושב שמערכת המשפט מחכה ודורשת לפתרון, והציבור מבין את זה. ויש רק מפלגה אחת, לצערי, ששמה תוכנית עבודה מסודרת בתחום הזה, שזה מפלגת הציונות הדתית. מאוד מאוד הייתי רוצה, אני מאוד מאוד, מאנשי השוק החופשי, מאוד מאוד הייתי רוצה שתהיה תחרות, שיהיה לנו ויכוח עם ימינה, מה צריך לעשות. אתה יודע מה, גם עם הליכוד, עם תוכנית פעולה, לא, אנחנו לא נעשה ככה, נעשה פסקת גבות אחרת. לצערי, רוב המערכת הפוליטית במדינת ישראל עוסקת בשאלות פרסונליות, לא עוסקת בשאלות של מהות. המפלגה היחידה ששמה על השולחן את טיפול במערכת המשפט, המפלגה היחידה ששמה על השולחן את הטיפול בהתיישבות, בערכי היסוד, בזהותה היהודית של המדינה, המפלגה היחידה שעושה את זה, היא מפלגת הציונות הדתית. נו, תראה, אני אגיד לך מה, קשה לי לשאול אותו שאלות קשות, אתה יודע למה? הוא חבר שלי, אבל אני אגיד לך, אני לא מרגיש שזה קרב ביניכם לבין ימין על הקולות, ובעצם אתם יושבים על אותו מאגר קולות, לא? תראה, אני חושב, יש ציונות דתית, יש רק אחת. יש הרבה ציונים דתיים, בכל מיני מפלגות, אגב. בימינה יש רשימיים, יש גם, בימינה גם יש לא, אבל יש בכחול לבן, יש ביש עתיד, בעבודה היו מועמדים כאלו. מועמדים עם כיפה על הראש יש הרבה. אבל מפלגה שבאה ואומרת, ערכי הציונות הדתית, ההתיישבות, זהותה היהודית של מדינת ישראל, יש אחת. ימינה קיפלו, ימינה קיפלו את הדגלים הללו. לצערי אני אומר, יושבים שם אנשים שאני מאוד מאוד מעריך ברמה האישית, אבל כשהם באים ואומרים, אנחנו את הדגלים האלו מורידים לשני שליש תורן, לחצי תורן, מתחת לתורן, הדברים האלו לא באים לידי ביטוי. ואנחנו רואים, יש הרבה אנשים טובים במערכת הפוליטית. אני עובד עם כולם בשמונה השנים האחרונות לקדם דברים. אם אתה לא שם משהו בראש סולם העדיפויות, תמיד יבואו דברים יותר דחופים. אני אגיד עוד משהו, תמיד. סליחה. אני אגיד משהו, נקודה קריטית שצריך להבין אותה. זה דבר אחד לריב עם הדודים והדודות הנחמדים מבית המשפט העליון, להתווכח איתם על משפט חוקתי, גבולות סמכות בית המשפט. זה שאלות תיאורטיות, בואו נביא את מונטסקיה, נביא את המילטון, נביא את הפדרליסט. זה ויכוח תיאורטי יפה. להתעמת מול כנופיית סלח הדין, מול הפרקליטות, מול אנשים שיכולים לפתוח נגדך בחקירה, להגיש נגדך כתב אישום, לסחוט עדים, להשיג ראיות כמו שראינו אותם משיגים בצורה... אתה לא מפחד? זה גופים אחרים. עכשיו, עם כל הכבוד פה למהלכים שעשתה שרת המשפטים, שקד בתקופתה כשרת המשפטים מול בית המשפט העליון, היא לא מעיזה, מעולם, היא לא העזה להגיד מילה... מה אתם תעשו? על הפרקליטות המדינה, על סלח הדין. הוא חכם יותר ממני, אני אבל אני אוהב שאלות פשוטות, אתה יודע, שאלות של אנשים, מילים כמו המינגווי אמר, מילים קטנות, מילים פשוטות. מה תעשו? דבר ראשון, פיצול תפקיד היועץ המשפטי לממשלה. אני חושב שהנושא הזה... בסדר, הבנו, יאללה, סבבה, ידוע, כן. אין לנו צעדים. הרבה מאוד מהדברים שאנחנו רואים עכשיו, אם היה פיצול, לא, זה לא היה קורה. כן. גם בחקירות נתניהו, אבל גם בתחומים אחרים. הדברים האלו היו נעים מראש. מה לגבי מחלקת בגצים? באנגליה, בבריטניה, אין מחלקת בגצים. זה פול של עורכי דין. בדיוק. הנושא שהפיצול הוא לא רק לתביעה ולייעוץ. הפיצול הוא לתביעה, ייעוץ וייצוג. ייצוג בכלל יכול לעשות באמצעות, כמו שאתה אומר, פול של עורכי דין. אבל צריך מישהו אחד שכן, שומר על ה... שומר על הקו ודואג שלא יסתירו אחד מדבר, השני. דיבר, אתה יודע, לזכותו אמר על פרי העץ המורל, אתם תקדמו בוודאי, את זה. בוודאי, זה נמצא חלק מתוכנית מהימים שלנו. יותר מזה, תראה, מדברים הרבה, יש לנו בלוק טכני עם עוצמה. איתמר בן גביר, שהוא מקום שלוש אצלנו, הוא אחד מגדולי הלוחמים על זכויות נאשמים ונחקרים. אני לא חושב שיש הרבה מאוד אנשים שיכולים... שמעת מה אברמוביץ' אמר עליך? הוא אמר, אתה שמע, אברמוביץ' אמר שבבית המשפט העליון לא יודעים את מי הם מעדיפים בוועדה למינוי שופטים. תראה, לכבוד הוא... בן גביר או את שמחה? לכבוד הוא לי להיות חלק מהתחרות הזאת. לכבוד הוא לי, באמת. לא קשה לך, אבל העמדות, עם כהנא שהוא היה וכל זה. שוב, העמדות, יש הבדלים, ובגלל זה אנחנו רצים, כל אחד רץ בנפרד, ובסוף התאחדנו כדי להציל את גוש הימין וכדי
שתהיה ממשלת ימין, וזו המחויבות שלנו, וזו האחריות שגילינו. אבל יש דבר שאין, הדברים שאין עליהם מחלוקת. הטיפול הנדרש במערכת המשפט זה דברים שלא שנויים במחלוקת. אין על זה שום ויכוח. בנושא הזה, האמת היא, היה צריך להיות אין ימין ואין שמאל, אבל לצערי, כל המערכת משועבדת לשאלה, כן ביבי, לא ביבי. כל המערכת מגויסת, ולכן כשאתה מדבר עם אנשים על זכויות נאשמים, הם אומרים לך, אתה רוצה, אכפת לך מביבי. סליחה, לי אכפת מדבר אחד ויחיד. התעסקתי בתחומים האלו עוד לפני שמשפטי נתניהו נפתחו. נושא של גוף הביקורת על הפרקליטות, שסורס, בסופו של דבר, הוא הוקם, גרסטל הלכה הביתה, בגלל שהגוף שהוקם היה גוף חלש מדי. אני כתבתי על זה, כתבתי על זה בזמנו, נלחמתי על הדבר הזה בזמנו. אני אמרתי לך, אני מודה, אם מותר לעשות גילוי נאות, אם יש בי התלבטות בין מה למה להצביע, זה ברור. תודה רבה לאולי, בקרוב, חבר הכנסת, ותאר עדיין עורך דין שמחה רוטמן. ותשים לב, אנחנו יושבים פה ליד מי שהיה חבר כנסת, אבל אנחנו, הוא פה איתנו ינון מגל, אבל קודם נגיד שלום, רגע. נה, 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 אריאל זילבר. אריאל זילבר, תראו מי איתנו, אהלן, אריאל. מה העניינים? אהלן, אהלן. מה שלומך? חודש טוב. ברוך השם, יופי. יש שערה גדולה, אבל זה יופי. יפה, והוצאת שיר חדש. שיר מחאה? הוצאתי שיר חדש. בעד נתניהו, תסביר. גם בעד נתניהו, גם התפיסה המסורתית של משפחה והורים, אבא ואמא, ומסורת, ועם ישראל, עם ישראל הגדול והנפלא, וגם העניין הוא של מקלות בגלגלים, יש פה שני רבדים, הרובד הראשון זה בנימין נתניהו, וכל מי שמתבלט, כל מי שמתבלט שלא משלהם, כאילו, מה שלנו, כמו תיקח את דרי, תיקח את כל אלה שנפלו בעניין, בנימין נתניהו לא נופל, וצריך לעזור לו, ואני עוזר לו כמה שאני יותר יכול. וזהו, זה העניין אחד. אבל שני, זה, אתה יודע, הפרוגרסיבים האלו, הגלוביסטים האלו, שאומרים, אנחנו לא רוצים מדינה, אנחנו לא רוצים תרבות יהודית, אנחנו לא רוצים עם יהודי בכלל. אז צריך להילחם נגד זה. וביבי נתניהו, בנימין נתניהו, הנפלא, שאני חושב שהוא נפלא, הוא עומד בלחץ, הוא נלחם, והוא נלחם בשבילנו גם. אתה לא מפחד שיחרימו? אני יודע, אתה אמן, אין הופעות וכו'. כן, אתה אומר, מה הם יכולים להחרים אותי שהם לא יחרימו אותי כבר? אבל אתה מתכונן לקראת, אני מניח שאתה כבר מחוסן, ואתה מתכונן כבר לקראת הפתיחה, לעשות הופעות וזה. יש משהו, יש משהו ב... קוראים לי שתי הופעות, בסדר גמור. כן, שתי הופעות, איפה? מחממים את המנועים. מעולה, אני רוצה לבוא להופעה ולהמליץ, מתי ההופעה? אז הנה, אריאל זילבר חוזר להופעות, השיר נקרא מקל בגלגל, לתקוע מקל בגלגלים, נכון משהו כזה? מקלות בגלגלים, לא מקל אחד. מקלות, לא מקל אחד. אריאל, אני אוהב אותך, תודה. גם אני אותך, כל טוב. איזה מותק. אותך אני קצת פחות אוהב, אבל לפעמים, אבל לפעמים אין ברירה, זוגיות זה זוגיות. זוגיות, אתה יודע, אצלנו זוגיות קצרה כזאת, בסוף. כן, מה נשמע? בסדר, מה שלומך? בסדר, תודה שאתה מארח אותי. כן, אני אוהב לארח אנשים גם, זה... מה, ביבי יצא כוכב, כאילו, זה הקטע. נה, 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 נה. כן, כוכב, אין מה... כן, המציא את זה, זה החמוצים החדש. כן, נכון, יש לו את זה, חבל שלא גילו אותו. כן, היה יכול להיות שחקן גדול. היה יכול להיות ראש ממשלה. מדהים, היה יכול להיות בסרט מטכ"ל. נכון. אתה יודע, למה לא לקחת את זה? להצליח, לעשות הרצאות. כן. נראה לי אחרי שהוא ראש ממשלה, הוא כל הרצאה דירה. כן. כל הרצאה דירה. שרה, תראי, איפה את רוצה דירה, הנה דירה. כן, זה... אני אגיד לך, אני חושב שאחד הדברים המדהימים, שואלים כל הזמן, אני הולך לכתוב על זה שבת, אולי זה יעניין אתכם. למה, אמר לי איזה חבר, אומר, שמה, את ביבי אוהבים היום יותר מאשר את בגין. ביבי, במאחזים שפעם היו את בית, ביבי יותר אוהבים מבגין. כי אני חושב שאת ביבי רודפים יותר מאת בגין. אומרים לי, תוכנית נגמרה, אבל אני חייב לה... חבל, לא, אנחנו לא נסיים את התוכנית בשלב זה. אני לא, אתה מוכן שנגנוב לך את סוף הקטע? בגין היה אנטי גיבור. הוא גיבור שאמר, איני יכול עוד, הלך הביתה. אז מזדהים איתו, אוהבים אותו. אוהבים אותו, אבל... אבל ביבי הוא גיבור על. תשים לב, עד לפני 5 שנים, ביבי היה בסדר, אבל הוא לא היה אבי האומה. ברגע שהבינו, הנה, סוף כל סוף מישהו שאתה יכול להזדהות. הוא לא נכנע, הוא לא מוריד את הראש, הוא נלחם. אז אנשים רוצים... לא ראיתי רוצים, כזה דבר. בדיוק, אז לא אנשים רוצים, אז דבר. אנשים מתחברים ומתחברים. ביבי הוא לא אנטי גיבור, ביבי הוא גיבור. זהו, סיימתי. יפה, מעולה. תודה. תודה רבה לך גם. חרינו הפטריוטים עם ינון מגל. ארז תדמור, תודה רבה שאתה כאן. תודה, תודה, ארז, הצלחה ינון. תודה. אנחנו נהיה כאן גם מחר, אם השלג ייתן לנו להגיע. ביי ביי.